בסיבים. טוב, גם הרין זה טוב. 11 קילס, אבל הנה הסקן שגומר אותו, ושוב, זה היה יפה מאוד, המון המון נזק עם ה-DTs האלה. תסתכלו על הסופלייז, איך הם הושבו משני DTs, יפה מאוד. אני חושב שגם הפרוקסי פאנל הזה יישאר פה די הרבה זמן, מיקום מאוד מעניין. רואים שזה נוביס חושב. עכשיו, יש לו ספיד עוד מעט, עוד 3 גייטווייז, יעלה את עצמו ל-7. לוקח אקספנשן במיקום הזה, די סניקי, לא פה כי זה... האמת שפרוטוס רוצה דווקא את האקספנשנים שלו קרובים, אבל לא נורא. יש לנו רייבן בדרך לטרן שלנו, לא רוצה לספוג עוד נזק מהדארק טמפלרים האלה, ויש לנו פה דרופ עם 4 אליונים, שהוא ינסה לעשות איתם הרבה נזק לפרובליין הזה פה. הוא יוכל לעשות עם כמה יריות, אתה יכול להרוג המון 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 עובדים. הנה הוא יוריד את האליונים פה. יש לנו 2 פורג'ים בדרך, אגב. כן, הנה האליונים פה, הורגים בינתיים 2... אוי, הורגים בערך איזה 7 או 8, וואו, יותר. בואו נס... איך עושים את זה? אני לא יודע איך זה... יונטס קילד. יונטס לא. רגע, שנייה, אני אצא נוב. יונטס קילד, קונטרול R. הוא רק עכשיו 9 עובדים במתקפה הזאת, זה היה לא רע בכלל. כן, אוקיי, למדתי משהו חדש, מצטער על החובבנות. בינתיים יש לנו מדיבק שמסתובבת פה בלי כלום, פשוט בודקת אם יש איזשהו בסיס, תראו איזה מסלול יפה הוא עשה לה. והטרן שלנו מתקיף עם handful of marines, המון המון הליונים, שזה טוב דווקא נגד הצ'ארג'לוטס של הפרוטוס שלנו, אבל הולך להיות פה קרב מעניין, הצבאות האלה די שקולים, אנחנו רואים שקאס בקצת יותר סופליי, הקרב הזה יהיה תלוי במיקום של הסיג' טנקס האלה, כמה מהר הוא יעשה להם סיג' ואנחנו נראה מה קורה. הנה הצבאות מתקדמים, עושים את הריקוד בערך, האמת שהנה הטרן שלנו קצת מתקדם, הזלות הזה מחכה לראות פה אם יקרה משהו. הוא רואה את האליונים האלה, משתגר אליהם, מת בשנייה. הטנקים חייבים לעשות סיג', עושים סיג' בזמן. בלינק של זנוביס מאבד לו איזה 4 סטוקרים, משהו שהוא לא רוצה שיקרה עכשיו, וזנוביס בעמדה מאוד מאוד קשה. מעניין אותי מאוד איך הוא יצא מזה, עושה פה פורסווילים יפים, תופס כמה יחידות שהוא לא היה צריך לתפוס, עושה עבודה מאוד מאוד יפה, אבל עדיין חוטף כמה יריות מהטנקים האלה, 2 פורים בדרך, מוריד את הטנק הקדמי, אבל זנוביס בבעיה רצינית, עושה פה וורפין לעוד כמה יחידות, הוא עדיין לא מחוץ למשחק הזה, אבל יש פה המון המון טנקים, הוא התחיל לעשות סלואו פוש, להוריד חלק, להביא חלק, הנה המדיבק הזה יקלוט את הבסיס של זנוביס, שהוא די מוגן, אבל תראו כמה הליונים שפשוט דופקים את הזלוטים שלו, וכן, אפילו בנצ'י אחת. למה לא? יש פה DT שיוכל לשנות הרבה, אבל הריבן הזה כאן וזה בעייתי. זנוביס יצטרך איזה בלינק יפה בשביל להרוג אותו. הקנונים האלה בינתיים דחו את האליונים, ואנחנו רואים שקאס זז עם כל הצבא שלו מספיק לעשות סיג' וזנוביס לא מספיק לצלוף בטנקים. עושה אן סיג' והתקדם לכיוון הבסיס הזה כנראה, אני לא רואה סיבה ללכת למקום אחר, כן? מסתובב, אם נסתכל בפרודקשן נראה שאין שום דבר יותר מדי מיוחד, והבסיס של זנוביס למטה בסכנה. נראה לי שזנוביס מבין את זה והוא כנראה יזנח אותו וילך להתקיף את הטרן. יפה מאוד, יש פה מיני צבא של קאס שמחכה. קאס יוצא אחורה, עושה סיג' לטנקים שלו, זנוביס לא, מאבד את 5 סנטריז. הוא לא רצה שזה יקרה, מאבד כמעט את שאר הצבא שלו. זנוביס הוא בעיה רצינית, הטנקים האלה עשו עכשיו סופר אפקטיב דמג'. היה לנו איזה DT בינתיים אולי? אני לא חושב. ושוב, זנוביס נראה בבעיה, הוא עדיין לא מחוץ למשחק הזה. 5 זלוטים יוצאים כאן, הוא ינסה כן לעצור את זה. הזלוטים ייכנסו, יצליחו להוריד טנק אחד, אולי אפילו 2 או 3. זנוביס מנצל יפה מאוד את היחידות שלו. נכנס עם שאר הצבא שלו, הוא כנראה יצליח לא, הוא לא יצליח לעמוד בטנקים האלה. עוד זלוטים יוצאים, הוא ישלח אותם קדימה, הוא יודע שהוא חייב להיפטר מהטנקים האלה. הזלוטים האלה נכנסים, הטנקים עושים אנסיג' והיחידות של זנוביס מתות לאט לאט. 3 דארק טמפלרים יוצאים פה, הם כן יצליחו לנקות את הצבא הזה, וזנוביס כנראה יצליח. אוקיי, לא, וואו, זה עוד 8 טנקים, קשה להתמודד עם עוד 8 טנקים.
כן, אז יש לנו בסך הכל 12 טנקים. הדארק טמפלר הזה לא עשה יותר מדי, וזנוביס בשלב הזה לצערי יצטרך נס כדי לצאת מהמצב הזה. אולי אם הוא הצליח לצבור צבא מספיק גדול, אבל יש לנו פה ארבע אליונים שעשו דרופ בלינק יפה שזנוביס חוסם להם את הזווית, וצולף במדיבק. איזשהו ניצחון קטן לזנוביס לא יזיק עכשיו. בכל מקרה, הבסיס הזה הולך ללכת כפות. כן, אנחנו רואים שהוא עושה פה סיג', צובר עוד כוחות מאחורה, אפילו יש לו עוד איזה טנק בסיג', וזנוביס מנה שני רובו פסיליטיז, ינסה להוציא אימורטלים בפאניקה. כן, שני אימורטלים, כרונובוסט, יוכלו לעזור לו מאוד נגד כל הכמות הזאת של הטנקים שנקטע לו את הבסיס השלישי. אנחנו שומעים פה DT עושה נזק, יכול להיות שהרג אפילו איזה טנק, לא רע בכלל. הוא חייב לצמצם פה את הכמות של הטנקים. בינתיים זנוביס בא פה מאחורה, קאס רואה את זה, עקרונית הוא רואה את זה, לא בטוח שהוא שם לב לזה במפה, אבל יש פה טנקים בסיד שפשוט מחכים לזנוביס. קאס משחק משחק יפה מאוד, זה לא בונקר, זה פשוט גם בונקר וגם התקפיות. הדיטי הזה ימות. כן, ימות, יש לנו פה יותר מדי טורטים, וזנוביס יעשה את הלסטן שלו עכשיו עם שני אימורטלים שהוא מקווה שירגו את כל הרבה טנקים האלה. יש לנו כאן 8, 12, 14 טנקים. That's a shitload of tanks, dude. יהיה לנו פה 4 אימורטלים, אולי עם הצבא של זנוביס יהיה בזווית מושלמת עם כל הכוחות האלה, אולי הוא יצליח לעשות משהו, אבל בינתיים כל הבסיס שלו מושמד. זנוביס כנראה ילך על קאונטר אטק וינסה לשרוד את המצב הזה. אנחנו רואים שהסופליי מאוד מאוד לטובת קאס, אבל אתם יודעים מה אומרים? אל תעשה בייס טרייד עם טראן, הוא פשוט ימריא וילך. והנה האמת שזנוביס מתקיף פה, הצבא של קאס חוזר, זנוביס מצליח לעשות פה נזק, אבל תראו את היוג' בול הזה של היחידות טראן, פשוט מוחקים את הצבא של זנוביס. וכן, הנה הג'י-ג'י. משחק לא רע בכלל של זנוביס, אין מה להגיד, עשה המון נזק עם ה-DTs, אבל המקרו והבילד הזה של קאס הכריעו את המשחק. המק הזה זה משהו שקשה להתמודד איתו, גם לפרוטוס, גם לזר, גם לטרנים אחרים, מק זה טוב. וזהו, אני מקווה שנהנתם. עכשיו יהיה לנו עוד משחק של זנוביס, שגם אמור להיות מגניב. וזהו. שמרו על עצמכם, חבר'ה.